בוא נעשה פה אם הוא יכול לצלם אותנו. לצלם וידאו. רגע, עכשיו... לא, אבל אני צריך להגיד את זה. לא, אל תהיה טיפש, נראה לי אותו. איפה השלט? תעמוד שם איפה שזה? איפה השלט? לא, אל תהיה טיפש, צלם רגע. זה כבר מצלם כאילו? זה כבר מצלם? אני מצלם. תעזוב לי את ההליקופטר. עכשיו אתה מצלם. תגיד מה? קובי, צלם. כן. עוד שואו. He told me to reach up and get that. His idea of a joke. לא, כך, אתה מצלם אותי. לא, תפסיק את זה.